אוקיי. כמו בכל נושא, גם בנושא האמריקאי בכלל, אמריקאי-ישראלי בפרט, יש פער גדול מאוד בין התובנות המקובלות לבין המציאות. אחת התובנות המקובלות לגבי יחסי ארצות הברית-ישראל היא שהמסד המרכזי, העיקרי של היחס המיוחד האמריקאי כלפי ישראל או של הציבור האמריקאי כלפי ישראל הוא ההשפעה הגדולה של הקהילה היהודית בארצות הברית. יש בעיה לתובנה הזאת, והבעיה המרכזית זה מה שאפשר לקרוא מצעד העובדות. יש מצעד מאוד ארוך של עובדות שמבהירות, מתעדות, שהיחס המיוחד של הציבור האמריקאי כלפי ישראל הוא לא עקב הציבור היהודי, אלא עקב המסד התרבותי, המשפטי, הדתי של האוכלוסייה האמריקאית. וזו מציאות שמתחילה למעשה כבר לפני כ-400 שנים, שזה תאריך פחות או יותר העגינה של הספינה המיתולוגית, המייפלאואר, עם המתיישבים הראשונים בצפון מזרח ארצות הברית. והמתיישבים האלה הם הגיעו לארצות הברית אחרי שייט של כ-7-8 שבועות באוקיינוס האטלנטי, ובשבועות האלה הם קיימו דיונים, ולפי תיעוד שקיים עד היום של אותם דיונים, הנושא המרכזי של הדיונים היה השייט ממצרים המודרנית, הווה אומר בריטניה, המרד או ההסתייגויות מפרעו המודרני, המלך הבריטי, חציית ים סוף המודרנית, כלומר השייט באוקיינוס האטלנטי, והיעד, כנען המודרנית, ישראל המודרנית, הארץ המובטחת המודרנית. ואחת התוצאות של תפיסת העולם הזו, של אותה 102 נוסעים באותה הפלגה, וסדרה ארוכה של ספינות שהגיעו עם תפיסת עולם דומה, רובם מבריטניה, חלק מהולנד, תפיסת עולם שמעוגנת בתנ"ך, גם התנ"ך שלנו וגם הברית החדשה הנוצרית, אבל בעיקר בתנ"ך. אחת התוצאות עד היום היא שלמעלה מ-1,000 ואולי אלפי אתרים בארצות הברית נושאים שמות תנ"כיים. אני הגעתי לפה הערב מירושלים, לנו יש ירושלים אחת. בארצות הברית 18 ירושלים. יש בארצות הברית למעלה מ-80 עיירות שנקראות בית אל, שלא לדבר על כנסיות שנקראות בית אל. יש למעלה מ-20 או 30 שילה, יש בועז, יש רחובות, יש לו עלינו סדום, ויש מדבר מואב, ויש הר גלעד, ויש הר פסגה, ויש פארק לאומי בשם זיין, כלומר ציון. ושנכנסים לפארק הזה יש פחות או יותר בכניסה שלושה צוקים מופלאים, והשמות שלהם הם צוקי האבות. למה האבות? כי יש שלושה. אחד זה צוק אברהם, שני זה צוק יצחק, שלישי זה צוק יעקב. וזה לא, אלה לא שמות שאבנגליסטים נוצרים או יהודים העניקו להם, אלו הם שמות של הרבה שנים כתוצאה מהמסד התרבותי של ארצות הברית. ואם אני עושה קפיצה מהמאה ה-17 להיום 2022, מי מכם שהיה או יבקר באולם מליאת בית הנבחרים בוושינגטון יוכל לראות מול כס היושב ראש פסל של
משה רבנו. עכשיו, הוא לא הפסל היחידי. יש שם סביב האולם העגול בתוכו 23 פסלים של מעניקי החוק האנושי המובילים בהיסטוריה האנושית, אליבא דה אמריקאים. משה רבנו במרכז, משה רבנו מול היושב ראש, משה רבנו היחיד מאותם 23 פסלים שמסתכל קדימה. שאר ה-22 בפרופיל. שאלתי את העוצר של בניין הקפיטול, פעם ראשונה שראיתי את זה, מה נשתנה הפסל הזה מכל הפסלים? והתשובה שלו, אגב, לא יהודי, הייתה, אני לא מבין את השאלה. אתה הרי יהודי מישראל, הוא אמר לי, אתה לא יודע שמשה רבנו הוא יסוד החוק האנושי, ושאר 22 מעניקי החוק הם פועל יוצא של היסוד, לכן הם בפרופיל, כי הם מסתכלים על משה. ומשה מסתכל קדימה ליושב ראש, שהיושב ראש יראה לנגד עיניו כל הזמן את היסוד לחוק האנושי. ואגב, עוברים כביש קטן יחסית, כביש צר יחסית, שמפריד בין בניין הקפיטול, שזה מושב בית הנבחרים והסנאט, לבין אולמות בית המשפט העליון, ורואים בתוך האולמות 6-7 פסלים וחריטות של משה רבנו ולוחות הברית, כולל באולם המרכזי מעל לראשם של השופטים של בית המשפט העליון, נמצא משה רבנו מחזיק את לוחות הברית. יש ברחבי ארצות הברית, נמצא בוושינגטון גם כן בבניין ספריית הקונגרס, שזה בניין מפואר ביותר, באולם המרכזי, אולם ג'פרסון, יש פסל ענק של משה רבנו, איזה 3-4 מטר גובה, מחזיק את לוחות הברית. ואפשר להמשיך עוד ועוד. אלו הם מספר סממנים לאותו מסד תרבותי של ארצות הברית, שלעניות דעתי הוא גם המסד ליחס המיוחד כלפי לא ישראל, כפי שהם רואים את זה, כלפי המדינה היהודית, שהיא חלק מאותו מסד תנכי של השיטה הפוליטית, השיטה המשפטית האמריקאית. ושמדובר על שיטה פוליטית, הרי השם של השיטה הפוליטית האמריקאית הוא השיטה הפדרלית. מאיפה השם המוזר הזה? הרי גם אז במאה ה-18 שארצות הברית נלחמה לעצמאותה 1976, לא היה בעולם דבר כזה שיטה פדרלית. מדוע לא שיטה דמוקרטית? מדוע לא שיטת החירות? מדוע לא שיטת החופש, השוויון? מאיפה השם הזה המוזר, המונח הזה, השיטה הפדרלית? וזה חוזר למסד התרבותי. מכיוון שהם ינקו במידה רבה, לא טוטלית, במידה רבה, מהתנך בכלל, מהתורה, מה שהם קוראים חמשת ספרי משה בפרט, הם לכן ראו בברית בין האלוהים לאברהם, ליעקב, למשה, בברית הפוליטית שיגדה את העם היהודי מיציאת מצרים ועד הכניסה לישראל, הם ראו באותה ברית מסד מאוד מאוד חשוב של התפיסה שלהם. בלטינית המילה פדוס היא המילה המוענקת לאותה ברית מיוחדת, ופדוס זה השורש של המילה פדרלי. לא רק זה, אם מסתכלים שוב אחורנית כ-400 שנים ועוברים קדימה, 10 האוניברסיטאות הראשונות שהוקמו, ביניהם ייל, שעד היום היא אחת מהמובילות בעולם, בטח המובילות בארצות הברית. ייל יש לה סמל עד היום, והסמל הזה הוא בעברית, בעברית, והוא כולל שתי מילים, אורים ותומים. זה היה הכוח של הכהן הגדול. ומדובר על אוניברסיטה מכובדת אחרת שהיא מ-10 הראשונות, קיימת עד היום, קולומביה,
אז קראו לה קינגס קולג', אחר כך החליפו את השם לקולומביה, בסמל שלה בראשו ארבע אותיות השם, ובאמצע ימינה לדמות במרכז בעברית אוריאל. מדוע אוריאל? אחד ממלאכי השם. יש אוניברסיטה מאוד מאוד, נקרא לזה אריסטוקרטית עד היום, מעשר הראשונות, דרטמות' קולג', והסמל שלה בראשו בעברית אל שדי. יותר מזה, סליחה? פדוס, זה המילה הלטינית שהיא השורש של המילה פדרלית. מפדוס הגיעו למילה פדרלית. ופדוס זו הברית. לא סתם ברית, אלא הברית. האלוהים ואברהם, האלוהים ויעקב, האלוהים ומשה. ואותה ברית, נקרא לזה שלטונית, שאיחדה את אותם, את העם היהודי, משך 40 שנות הנדודים. מה זה הברית? זה אותו סדר שמשה הנהיג, או יותר נכון יתרו, העביר למשה, ומשה יישם את זה בשטח, כלומר הפרדת רשויות. הייתה הרשות של משה, הרשות המבצעת, הייתה הרשות הרוחנית של אהרון, היו 12 ראשי השבטים, שזה פחות או יותר דומה למושלים של ארצות הברית, אבל בעיקרון הייתה פה הפרדת רשויות בנדודים במדבר. אני לא מזלזל חס וחלילה בהשפעה של הפילוסופים הידועים לוק ומונטסקיה ואחרים על האבות המייסדים, אבל אין ספק, לפי הכתובים ולפי ההתנהלות, כמו שאמרתי, לתנ"ך בכלל, לתורה בפרט, במיוחד ספר דברים, השפעה מאוד מאוד גדולה. אם מסתכלים על ההשפעה הגדולה, שפה עברית הייתה מועמדת להיות שפה רשמית. אמנם שוב, זה אחורנית, 400-300 שנה, אבל כדוגמה, אחד הנשיאים הראשונים של ייל, אם אני לא טועה, הנשיא השביעי של ייל, היה כומר בשם עזרא סטיילס. עזרא סטיילס היה פרופסור לכימיה, פרופסור לאסטרונומיה, פרופסור לפילוסופיה ופרופסור לעברית. הוא דיבר עברית, הוא קרא עברית ותקשר מאוד מאוד בשיטתיות עם רב בשם חיים קריגל מחברון. ואותו עזרא סטיילס, הנשיא של ייל דאז, ידוע היה באמרה שלו לבוגרי האוניברסיטה, אני מציע לכם לדעת לשנן את פרקי תהילים בשפת המקור, כי זה מה שיצפו מכם בכניסה לגן עדן. אם מסתכלים על ההשפעה, יש מוסד שעד היום הוא אחד המוסדות המזוהים עם עצמאות ארצות הברית, פעמון החירות. יש אצלנו בירושלים את גן הפעמון שיש בו רפליקה, יש כאלה, המקור הוא בפילדלפיה, יש מאות רפליקות ברחבי ארצות הברית, על פעמון החירות חרות פסוק אחד. עכשיו, מה, חסרים פסוקים בברית החדשה? חסרות אמרות שפר מפי האבות המייסדים, מפי המתיישבים הראשונים? אין סוף. הם בחרו ויקרא פרק כ"ה פסוק 10. מדוע? כי זו הליבה של תפיסת היובל. כפי שאנחנו יודעים בתורה, היובל זה האב הטיפוס של החירות. משחררים את העבדים, מחזירים את השדות לבעלים המקוריים, את הבתים לבעלים המקוריים. האבות המייסדים ראו ביובל, או מה שהם קוראים באנגלית הג'ובילי, הם ראו בזה את אב הטיפוס, ועד היום, עד היום זה קיים, אותו פסוק אחד בלבד קצר, קראתם דרור לארץ ולכל יושביה. זה חרות אמנם בתרגום האנגלי, אבל זה המקור. היריעה ארוכה מאוד והזמן קצר מאוד, אז אני מדלג הרבה, ואני מגיע כמעט להקמת המדינה. הקונגרס הציוני הראשון
התכנס ב-1897, ותיאודור הרצל לא סבא נחת. פיקפקו וזלזלו וקטרגו וניסו להניע אותו ממה שקראו המהלך ההזוי הזה של הקמת מדינה יהודית. אבל ב-1891, שש שנים לפני הקונגרס הציוני הראשון, הייתה עצומה בארצות הברית, חתמו עליה למעלה מ-400 אמריקאים מרכזיים, כלומר נשיא בית המשפט העליון, שופטי בית המשפט העליון, מנהיגי בית הנבחרים, מנהיגי הסנאט, יושבי ראש ועדות בשני בתי המחוקקים, מושלי מדינות, ראשי ערים, אנשי עסקים בולטים, מתוך 400 פלוס אולי 10-15 היו יהודים. והעצומה קראה לנשיא האמריקאי, שאגב חתם עליה גם כן, לפעול להקמה מחודשת של הבית היהודי הלאומי בארץ ישראל. זו הייתה עצומה שתרמה לא מעט גם כן לבלפור, ושהוא היה אבי אותה הצהרת בלפור מ-1917. אבל אני תמיד אומר לעצמי שמה היה גורלנו אילו ב-1897 הרצל היה יודע על היקף התמיכה שהרעיון שלו זוכה מעבר לאוקיינוס האטלנטי, עד כמה זה היה משדרג את המאמצים שלו. הרי אנחנו יודעים, הוא קיבץ על הפתחים, $1,000 פה, $100,000 שמה. בארצות הברית היה יכול לקבל מיליוני דולרים בכספים של אז, ומי יודע מה זה היה עושה למדינה שלנו כפי שהיא היום. סליחה? הכל מתבסס על הכנסייה האמריקאית? לא, להפך. זה, הישות האמריקאית זה מרד נגד הכנסייה האנגליקנית. מדובר פה בעיקר, לא רק, בעיקר כנסיות פרוטסטנטיות, שבניגוד לכנסייה הקתולית, בניגוד לנצרות האירופאית, לא רואה עצמה כמחליפה את היהדות ודוחקת את היהדות בכלל מבמת ההיסטוריה, אלא להפך, רואה את עצמה כפועל יוצא של היהדות, רואה ביהדות את השורשים שלה, ומכאן גם כן ההערכה ליהדות והערכה ליהודים והערכה למדינה היהודית. שוב, כפי שאני אומר, היריעה פה היא ארוכה מאוד מאוד, בתיעוד מאוד מאוד ברור של המסד הזה. אני לא משלה את עצמי שהזיקה לערכים האלו היום היא דומה למה שהיה לפני 400, 300, 200 או 100 או 50 שנה. לצערנו, כמו שגם רואים בארץ, עם הזמן הציבור הולך ומתרחק מהשורשים. אבל עדיין הזיקה היא משמעותית, במיוחד אגב בערים ועיירות הקטנים יותר, לא בניו יורק, לא בלוס אנג'לס, לא בשיקגו, לא במיניאפוליס, אלא בערים, עיירות הקטנות של ארצות הברית, שזה כוח מרכזי פוליטי. סתם כדוגמה, הנשיא טראמפ זכה ב-2016 בגלל העיירות הקטנות, בגלל הערים הקטנות, ולמרות מה שנקרא המגלופוליס של ניו יורק ושל לוס אנג'לס ושל שיקגו וערים אחרות בארצות הברית. במקומות הקטנים יותר, הזיקה למורשת האבות המייסדים היא הרבה הרבה יותר גדולה. ואם אני מסתכל על המצב נכון להיום, מחלקת המדינה, שכפי שנאמר פה מקודם, לא רצתה את הקמתה של מדינה יהודית, מחלקת המדינה למעשה מ-48, כאשר היא הייתה הכוח הברוטלי
ובדרך כלל בצורה גסה, בצורה מכפישה, נלחמה נגד רעיון הקמת המדינה היהודית, למעשה מאז ועד היום היא ממשיכה להיות מקור לא אכזב של כתרוגים על המדינה היהודית. ב-1948 הניו יורק טיימס, הוושינגטון פוסט, אגב אז בבעלות יהודית, נדמה לי גם עד היום, הניו יורק טיימס לפחות בבעלות יהודית, היו מהמובילים בהתנגדות להקמתה של המדינה, ועד היום הניו יורק טיימס, הוושינגטון פוסט, כמעט כל יום מוצאים סיבה לבקר, לקטרג ובדרך כלל בצורה קשה נגד המדינה היהודית. וכמובן שמה שנקרא שלושת ערוצי הטלוויזיה הוותיקים, ABC, CBS, NBC, ואליהם מצטרפים בשנים האחרונות CNN, MSNBC, רדיו שהוא פרוס מאוד מאוד יפה בארצות הברית, NPR, כל אלה מוקדי כתרוג כמעט יומיומי נגד ישראל. והנה הסקר השנתי של גלופ, חברת גלופ, שהיא החברה האמינה ביותר, הוותיקה ביותר בין סוקרי דעת הקהל בארצות הברית. הסקר המעודכן ל-2022 מראה 71% תמיכה בישראל. עכשיו, זה לא, אנחנו לא המדינה האהודה ביותר, אנחנו מקום שביעי. אבל אף אחד מששת המדינות לפנינו לא זוכה למנת ביקורת יומיומית כה קשה מאותם ערוצי תקשורת, ממחלקת המדינה וכמובן מהאום שיושב בניו יורק וגם הוא לא תומן ידו בצלחת. ולמרות כל זאת, 71% תמיכה, ואני טוען שבמידה רבה זה בגלל אותו מסד, שאומנם הוא לא כה איתן כפי שהיה אז לפני 400, 300 או 200 או 100 או 50 שנה, אבל עדיין חזק דיו כדי להביע, לעצב יחס מיוחד כלפי ישראל. ואין ספק שיש לקהילה היהודית חלק לא מבוטל ביחס המיוחד כלפי ישראל, אבל מבחינת לוח הזמנים, מה לעשות? המסד הזה הונח לפני שהגיע היהודי הראשון לארצות הברית, הרבה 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 לפני שהתארגנה הקהילה היהודית, הרבה הרבה לפני שהוקם איפאק, הלובי היהודי המאוד יעיל ומאוד אפקטיבי ומאוד חשוב, אבל זה הוקם הרבה הרבה לפניו. זה, המסד הזה הוקם לפני השואה, לפני הקמת המדינה, אפשר לומר, לא אפשר לומר, עובדתית, הוקם הרבה הרבה לפני הקמת ארצות הברית, וזה מסד שהוא מוצק הרבה יותר מהסכמים מדיניים, מהסכמים אסטרטגיים ונאמנויות כאלה או אחרות של ציבורים מסוימים בארצות הברית. אגב, באותם ימים קריטיים של 1948, כפי שנאמר פה, הכוח המרכזי שהביא לכך שטרומן לא נשאר על הקווים ולא נהה אחרי מזכיר המדינה שהוא מאוד העריץ, ג'ורג' מרשל, שהיה גיבור מלחמת העולם השנייה, אבל נלחם בחירוף נפש, הייתי אומר אפילו מכוער, נגד הקמתה של מדינה יהודית. הגורם המרכזי שהביא לכך שטרומן נשאר על הקווים עד הדקה ה-90, ובדקה ה-90, אגב, אחרי שבן גוריון הודיע לו, אנחנו נקים מדינה, איתך או בלעדיך, אבל אני אשמח מאוד אם אתה תצטרף לתמיכה. האיש המרכזי היה היועץ של טרומן הבית הלבן, אותו קלארק קליפורד, הייתי מגדיר אותו כחסיד אומות עולם. לימים הוא גם הפך להיות למזכיר הגנה של הנשיא ג'ונסון. ואגב, קלארק קליפורד באחד המפגשים עם מזכיר המדינה האמריקאי, שטען שהכל זה מוטה פוליטית בגלל בחירות נובמבר 1948, אמר לו קליפורד, אני ציפיתי להערה כזאת ממך,
ולכן קיימנו סקר דעת קהל בקרב יהודי ארצות הברית, לראות מה עמדתם לגבי הקמה או אי הקמה של מדינה יהודית, מה היו תוצאות הסקר ערב הקמת המדינה במאי 1948, זה היה בערך שבוע לפני הקמת המדינה. נושא הקמת המדינה היהודית היה או שישי או שביעי בסדר העדיפויות של הציבור היהודי אמריקאי, הרבה אחרי מי יהיו השופטים העליונים של בית המשפט העליון, מה יהיה עם מדיניות ההגירה, מה יקרה עם מדיניות הרווחה, מה קורה בתחום החינוך, מה קורה בתחום הכלכלה, ואז גם בא כן להקים או לא להקים מדינה יהודית. ומי שרואה בכך דבר מדהים או אפילו מזעזע מבחינתנו, אם נעשה קפיצה קדימה להיום, רק לפני מספר ימים או מספר שבועות היה סקר דעת קהל שהתקיים בקרב הקהילה היהודית, ובסקר הזה ערך את זה גוף אגב שמאופיין עם תמיכה למפלגה הדמוקרטית, ובסקר הזה הובהר שאם אני לא זוכר אם זה היה 8% או 7% מהיהודים רואים בישראל את בבת עינם או את התחום המרכזי שבו הם מתעניינים. ושוב, יש שורה ארוכה של נושאי פנים הרבה יותר חשובה מבחינת היהודים בארצות הברית מאשר הנושא של ישראל. זה אגב, זו עובדה, אין מה לעשות, זו עובדה שהיא עקבית מאז 48, לפני 48, אבל כדאי לקברניטים של המדינה להיות ערים לה ולהסיק מכך מה אנחנו לא עושים, מה אנחנו לא עושים בעשרות השנים האחרונות כדי שאותו סחף לא יימשך או חס וחלילה אפילו יוחמר. ומבחינתי ההיערכות של ישראל בארצות הברית ב-2022 היא לוקה בחסר, וזה בלשון המעטה. ארצות הברית עוברת ועברה שינויים דרמטיים, גם דמוגרפיים וגם תרבותיים וגם רעיוניים וגם פוליטיים, וזה מקבל תאוצה בשנים האחרונות עקב הגלים של מיליוני מהגרים בלתי חוקיים שזורמים מגבול מקסיקו לתוך ארצות הברית. זה משנה בצורה דרמטית את המפה הפוליטית, התרבותית, הרעיונית של ארצות הברית. השינויים הדרמטיים האלה לא קיבלו מענה של שינוי דרמטי בהיערכות של ישראל. והשכל הישר אומר, לדעתי, אם יש שינוי דרמטי בזירה שאתה פועל בה, אתה חייב גם כן להתאים את עצמך על ידי שינוי דרמטי שיענה על האתגרים החדשים. למיטב ידיעתי, מדינת ישראל לא פועלת כך, לא בזירה היהודית, לא בזירה הלטינית או ההיספנית, לא בזירת הכוח העולה של אנשים בפוליטיקה האמריקאית, וגם לא מבחינת ההגירה הפנימית בארצות הברית, שמזמן בעשרות השנים האחרונות מראה על נהירה של אמריקאים מקליפורניה ומניו יורק לדרום ולדרום, לדרום המערב. אבל ישראל שוקטת על שמריה ודבקה שוב פחות או יותר באותו מערך שהיה קיים בעשרות השנים האחרונות. אם מדובר על המסד שהוא פועל לטובתה של ישראל, ופה גם זה קשור למבנה הפוליטי האמריקאי, יש עובדות בשטח. כל נשיא אמריקאי להוציא טראמפ, כל הנשיאים האחרים מטרומן, כולל טרומן, ועד היום ביידן, כולם לחצו על ישראל. חלק באופן ברוטלי, חלק באופן עדין, חלק גם הענישו את ישראל על ידי השעיית או מניעת
אספקת מערכות לחימה חיוניות לישראל. אבל כל אותה תקופה, מ-48 ועד היום, הרשות המחוקקת, שני בתי הקונגרס, בית הנבחרים והסנאט, באופן שיטתי אוהדים מאוד את המדינה היהודית. מה פשר הדבר הזה? זה חוזר לשיטה האמריקאית, שוב פעם שהיא קשורה במידה רבה מאוד לשורשים התנכיים, וזו שיטה, אותה שיטה פדרלית, שבמרכזה, בניגוד לשיטה האיומה פה בישראל, במרכז השיטה האמריקאית עומד הבוחר האמריקאי. והנבחרים בבית הנבחרים ובסנאט הם לא אחראים לנשיא אם הוא ממפלגה שלהם, הם לא אחראים בראש ובראשונה למנהיגי המפלגות שלהם, הם אחראים כמעט אקסקלוסיבית לבוחרים שלהם. אם אתה ציר בית נבחרים, יש פחות או יותר 700 אלף איש שבחרו אותך. ואתה חייב יום יום לעמוד בפניהם ולהגיש דין וחשבון, ואם אתה מגיש דין וחשבון שלא מספק אותם, אתה פשוט מאוד תעוף בבחירות הבאות. כן, יש לנו בנובמבר בחירות, מה שנקרא אמצע כהונה, כל שנתיים בוחרים לבית הנבחרים, וכל שנתיים בוחרים שליש סנאט. כלומר, אין זמן בין הבחירה לבין המערכה הבאה של הבחירות, והמחוקק יודע שאם הוא חורג, סוטה מהנתיב שהבוחר מצפה שהוא יפעל, הוא פשוט מאוד לא יקבל תמיכה בפעם הבאה. ובמקרה שלנו, רוב המחוקקים יודעים שרוב הציבור האמריקאי כן רואה במדינה היהודית את הבן יקיר לי אפרים. שוב, לא באותה מידה שהיה בעבר הרחוק, אבל עדיין בצורה, באופן מאוד מאוד מוצק. וכל זה למרות הכרסום שקיים, ואני לא מתעלם ממנו, במיוחד במפלגה הדמוקרטית, אותו אגף שלפי שעה הוא מיעוט, הוא מיעוט, אסור להתרשם מכותרות עיתונים, מה שנקרא באופן מילה מאוד משונה, האגף הפרוגרסיבי, למעשה זה האגף המאוד מאוד רדיקלי, שהוא סולד מישראל, שהוא תומך באויביה של ישראל, על בסיס פשטני מאוד, בדרך כלל על בסיס של חוסר ידע, חוסר הבנה של המציאות המזרח תיכונית. אבל למרות כל זאת, למרות כל זאת, כאשר לדוגמה לפני כשנה, שנה וחצי, הייתה הצבעה לגבי ה-BDS, המגמה להחרים את ישראל, מתוך 435 צירי בית נבחרים, רק 17 תמכו בהצעה הזאת. כאשר באה הצבעה לגבי מימון כיפת ברזל, מיליארד דולר חידוש המלאי של כיפת ברזל, שוב פעם היו כ-20, 17 מחוקקים אולטרה קיצוניים שהתנגדו, כל השאר תמכו, וזה שוב פעם במציאות שהיא פחות נוחה לישראל היום מכפי שהייתה בעבר. פה גם חשוב להבין שמדובר על עדני תמיכה, בסיסי תמיכה. זה לא כמו בארץ, נו, אז הכנסת תומכת, אבל מה עם הממשלה? מה עם ראש הממשלה? זה לא המבנה הפוליטי האמריקאי. במבנה הפוליטי האמריקאי, הרשות המחוקקת היא שקולת עוצמה לרשות המבצעת. בארצות הברית, בניגוד לישראל, הפרדה מוחלטת בין שתי הרשויות. אין מצב כמו בארץ שהמחוקק המרכזי הוא ראש הממשלה, מחוקקים מאוד מאוד בעלי השפעה הם שרים בממשלה, מחוקקים מאוד משמעותיים הם יושבי ראש ועדות. המבנה הוא שונה לחלוטין בארצות הברית, והחוקה, החוקה מעניקה לרשות המחוקקת את השריר המתאים כדי להיות שקול עוצמה
לנשיא האמריקאי, שהוא הנציג של הרשות המבצעת. זה נכון ודאי וודאי בנושאי פנים, זה נכון גם כן בנושאי חוץ, ולמרות שהמחוקקים שואפים לעסוק רק במה שמעניין את הבוחרים שלהם, כלומר ענייני אזור הבחירה בתוך המדינות או ענייני המדינה אם אתה סנאטור, אבל כאשר המחוקקים סבורים שנושא בינלאומי, נושא של ביטחון לאומי, הוא בנפשם, הם יכולים לבלום נשיא, הם יכולים להכריח נשיא לשנות כיוון, הם יכולים ליזום מדיניות. ראה מלחמת וייטנאם, שהופסקה באבחה אחת הצבעה של שני בתי מחוקקים, למרות שהנשיא ניקסון רצה להמשיך אותה. ראה הוצאת הצבא האמריקאי מאנגולה ומניקרגואה בזמן הנשיא רייגן, הקונגרס החליט, למרות שהנשיא רייגן התנגד. ראה הטלת סנקציות על רוסיה בזמן טראמפ, טראמפ התנגד, אבל הקונגרס רצה, והסנקציות עברו. בין היתר למה? כי לפי החוקה האמריקאית, כוח הארנק או כוח התקציב הוא בידי הקונגרס, לא בידי הנשיא. ולא בכדי אומר הפתגם הפוליטי האמריקאי, הנשיא מציע, אבל הקונגרס הוא זה שמיישם. ברצותו הוא מיישם וברצותו הוא דוחה. בזמן מורסי, השנה פלוס שהאחים המוסלמים שלטו במצרים, הם היו החביביו של הנשיא אובמה. הקונגרס האמריקאי, דמוקרטים ורפובליקנים, לא הסכימו עם אובמה, הוטלו סנקציות על השלטון של האחים המוסלמים, למרות שאובמה התנגד בחירוף נפש, וגם ההסכם עם איראן. אובמה העביר את ההסכם הגרעין עם איראן, אבל לא יכול היה להביא לאישרורו של ההסכם. והסכם שהוא לא מאושרר, הוא לא מחייב שום נשיא שבא אחרי הנשיא שחתם עליו. אפשר אפילו לומר, גם הנשיא שחתם על הסכם זה לא מאושר, גם אותו זה לא מחייב. אבל העובדה שהקונגרס האמריקאי או הסנאט האמריקאי במקרה זה לא אישרר את הסכם הגרעין, אפשרה לטראמפ לסגת מהסכם הגרעין. גם עכשיו אין ספק שהנשיא ביידן, שהוא כמה משתוקק, והייתי אפילו מוסיף בכל מחיר, להגיע להסכם עם האייתולות, על אף ולמרות כל מה שהמציאות מראה לו, וזה סיפור אחר ונושא אחר, אבל אין ספק שהוא לא יקבל, הוא לא יקבל את הרוב הדרוש לאישרור, שזה אומר 67 מתוך 100 סנטורים, ויש אפילו אפשרות שהוא לא יקבל רוב בסנאט, משום שיש דמוקרטים בסנאט, כמו גם בבית הנבחרים, שמתנגדים למסע ומתן עם איראן. ביניהם אגב, יושב ראש ועדת החוץ של הסנאט, הסנאטור רוברט מננדז, שהוא נשא נאום בחודש פברואר במליאת הסנאט, ובלשון עדינה הייתי אומר, הוא שחט, ואני פה אפילו ממעיט בערך ההתנגדות להסכם עם איראן, הוא שחט את המדיניות של ביידן כלפי איראן, וזה סנאטור דמוקרטי, והוא לא היחידי בין הסנאטורים. וזה מחזיר אותי לישראל. התפיסה הנוכחית, ככל שאני מבין, של הממשלה, שלא מביאים, לא עושים פומביות למהות ההתנגדות, ההסתייגות שלנו מההסכם, דנים על זה עם מזכיר המדינה, דנים על זה עם מזכיר ההגנה, דנים על זה עם היועץ לביטחון לאומי, עם הנשיא, אבל לא עושים פומבי. זו שגיאה חמורה ביותר. היא לא רק פוגעת בצורה חמורה באינטרסים של ישראל, אבל היא מהווה סתירת לחי לדמוקרטיה האמריקאית, משום שכאשר אתה כממשלת ישראל למעשה אומר, עם כל הכבוד לקונגרס,
בנושאי חוץ וביטחון, עבורי יש פרטנר אחד, וזה הרשות המבצעת. אתה למעשה הופך את הרשות המחוקקת, שהיא שוות עוצמה, שוות משקל לפי החוקה האמריקאית, למין נהג משנה. ולא חי, ולא חי. יותר מזה הייתי אומר, כל מי שלומד את הנושא הישראלי היהודי ביחסים בין ארצות הברית לבין ישראל יודע, למשל, בתקופת ראש הממשלה שמיר, היחסים עם הנשיא בוש ובמיוחד מזכיר המדינה ג'ים בייקר היו גרועים, וזה בלשון המעטה, בלשון המעטה. הייתי באותה תקופה בשגרירות בוושינגטון. עובדתית, שיתופי הפעולה בין שתי המדינות שודרגו באופן חסר תקדים, למרות ההתנגדות הגורפת של הנשיא בוש ומזכיר המדינה ג'ים בייקר, אבל בגלל שהסנאט במיוחד וגם בית הנבחרים תמכו בהרחבת שיתופי הפעולה עם ישראל, והיו איומים מצד הבית הלבן ואיומים מצד מחלקת המדינה על סנאטורים ועל צירי בית הנבחרים ועל השגרירות הישראלית בוושינגטון. אבל אני יודע, כי אני, זה היה התחום שלי, הייתי אחראי לקשר עם הקונגרס, שהיו גם מקרים שבאו ידידים מאוד מושבעים של ישראל ואנשים מהשגרירות הישראלית לסנאטור שהיה אז המוביל של מרבית השדרוגים של שיתופי הפעולה, וניסו לשכנע אותו שיוותר על חלק מהתיקוני החוק המשדרגים האלה, כי מזכיר המדינה זועם ואנחנו לא רוצים לקלקל את היחסים איתו. ואותו מחוקק אמר לאלו שבאו אליו, רבותיי, זה התחום שלי, אני יודע מה אפשר ואני יודע עד כמה אפשר, ואני רוצה רק לומר לכם, לא רק שאני לא אוותר על אף תיקון חוק המשדרג את היחסים, אלא אם יש לכם הצעות נוספות, אני אוסיף את זה למלאי של אותם תיקוני חוק. וכמו שאמרתי, אלו היו שנים של שדרוגים חסרי תקדים בשיתופי הפעולה על הפה ועל חמתה של הרשות המבצעת. וכאשר אנחנו רואים היום נושא כל כך קריטי לקיומה של ישראל, לביטחונה של ישראל, כאשר ישראל למעשה מוותרת על יסוד כל כך חשוב ורב עוצמה כמו הקונגרס כדי לשנות את המסלול של המדיניות האמריקאית, למעשה זה ביטוי א' לחוסר הבנה מוחלט של המציאות הפוליטית האמריקאית. זו פגיעה באינטרסים שלנו, כמו שאמרתם קודם, זו גם סתירת לחי אדירה לדמוקרטיה האמריקאית. אין לנו זמן פה, אבל אפשר לדבר ארוכות על מה שציינתי עד עכשיו, אבל רק בשתי מילים, אסור לזלזל גם כן במהפך שחל במעמדה של ישראל מאז 1967 ועד היום. עד 67 היינו, נתפסנו בעיני האמריקאים כנטל, נטל שהוא צרכן של ביטחון לאומי ולא יצרן של ביטחון לאומי. משנת 67 ועד היום הפכנו ביעף, במיוחד עקב מלחמת 67, מנטל לנכס, מצרכן של ביטחון לאומי ליצרן של ביטחון לאומי, מגוף שזקוק להגנה אקטיבית של האמריקאים, לגוף שהפך להיות למכפלן העוצמה היעיל ביותר של האמריקאים, לא רק במזרח התיכון, אלא בעולם כולו, גוף שיש לו כוח הרתעה, שחוסך לאמריקאים נוסעות מטוסים באזור הזה, חוסך לאמריקאים דיוויזיות של הצבא באזור הזה. אבל שוב, זה אולי בהזדמנות אחרת, אבל גם ההיבט הזה הוא חלק ממה שמאפיין את הקשר האמיתי בין שתי המדינות. שוב פעם, שמבלי לזלזל בתפקיד של היהודים, אבל
השורשים של הקשר המיוחד הזה הם לא שורשים יהודיים, הם שורשים אמריקאים כלליים, אפשר לקרוא להם נוצרים, שבהחלט קיבלו תגבורת על ידי הנוכחות היהודית האפקטיבית בארצות הברית. ואני רוצה לסיים פה, אלא אם כן, אני לא יודע, אורי, מה, אם נמשיך שאלות, תשובות, אבל לא יהיה הרבה זמן. רגע, זו השגיאה היחידה, אין אדם שאין בו מתום, כן? משה רבנו, בלי עין הרע, היו לו הישגים מדהימים, אבל עשה השגיאות קריטיות וקיבל את העונש שלו. מה קרה ב-1981, אגב, נושא שהוא קריטי לשדרוג מעמדה של ישראל, הפצצת הגור הגרעיני בעיראק. אמן של הצבא התנגד בצורה נחרצת. המוסד התנגד בצורה נחרצת. והיו להם לכאורה טיעונים מאוד הגיוניים. סיכויי ההצלחה שואפים לאפס. זה יביא להחרפת הקרע עם ארצות הברית שהתנגדה באופן ברוטלי לדבר הזה. קינתה אותנו אחרי ההפצצה המוצלחת. כפיראטים של העידן המודרני, מי יודע אם יאוחי הקרע עם האמריקאים, זה יביא לחרם כלכלי של העולם כולו, זה יביא למלחמה של העולם המוסלמי נגדנו. אלו היו עמדות של אנשים אינטליגנטים מאוד, באמן, בצבא, במוסד. איך ייתכן שזה קרה? איך ייתכן שאותם מוסדות פחות או יותר חיבקו את ערפאת, חיבקו את הסכם אוסלו? איך ייתכן שהם אותם אנשים פחות או יותר נלחמו למימוש התוכנית של רבין זכרו לברכה, אחרי זה גם אהוד ברק, לרדת מרמת הגולן בטענות המדהימות שאם יורדים מרמת הגולן נוטלים את העוקץ מהתמריץ הסורי להילחם בישראל, ואם חותמים על הסכם שלום זה הרי לכאורה נדבך כה מרכזי בביטחון הלאומי של ישראל. איך אדם שמכיר את המזרח התיכון יכול לומר ברצינות שהסכם שלום הוא נדבך מרכזי או אפילו נדבך בביטחון לאומי? מזרח התיכון שבו ממשלים מוסלמים ערבים הם ממשלים מעצם הגדרה זמניים, הם לא עולים לשלטון עקב, זה נשמע טוב באנגלית, לא עקב הבלוט הקלפי, אלא עקב הבולט, עקב הכדור, ויום אחד הם יסיימו את דרכם גם כן בצורה הלא דמוקרטית הזאת. ולכן הממשלים הם זמניים, ולכן המדיניות במזרח התיכון היא זמנית, ולכן ההסכמים הם זמניים, כולל הסכמי שלום. ולכן מדינה שפויה, מדינה שקולה, לא יכולה להטיל את יהבה על הסכמי שלום שהם זמניים מתוך הגדרה של האזור. זה לא בגללנו, האזור מכתיב לנו את זה, אלא מדינה צריכה לעצב לעצמה מדיניות ביטחון שהיא תעמוד בפני התרחיש הרע ביותר. למה התרחיש הרע ביותר? כי בניגוד למערב אירופה וצפון אמריקה, במזרח התיכון, התרחיש הרע ביותר בדרך כלל הוא התרחיש ששולט באזור הזה. ואני יכול למנות עוד ועוד שגיאות בערכות ההתנתקות. לא, הרציונל פשוט מאוד, כמו שאני שומע, אני מבטא פה מיעוט בישראל, בקרב אלה שעוסקים בנושא האמריקאי, והמקובל לחשוב הוא שהנשיא הוא בעל הבית. ולמה אני שומע את זה? המונח בחוקה האמריקאית הוא Commander in Chief, המצביא העליון. אבל מי שמכיר את השיטה יודע, נכון,
הוא המצביע העליון כל עוד הרשות המחוקקת מניחה לו להיות המצביע העליון. ואם היא מחליטה שהוא לא יהיה המצביע העליון, היא שוללת ממנו תקציבים, היא מונעת ממנו יישום מדיניות. המזכיר המדינה ג'ים בייקר באותה תקופה, כמו שציינתי, שהוא התנגד והתנגד לכל שדרוג בקשר עם ישראל, הוא התלונן שמה קורה פה, הוא אמר, אני עומד יום יום לפני 535 מזכירי מדינה. ממתי מחוקקים חושבים שהם מזכירי מדינה שיכולים לעצב מדיניות חוץ? הייתה בעיה, הוא לא קרא את החוקה האמריקאית. וסתם אני אתן דוגמה, אותו סנטור שהזכרתי מקודם, שהוא היה אחרי יותר מכולם לשדרוג הקשר עם ישראל, היה הסנטור דניאל אינווה, זכרו לברכה, לצערי נפטר לפני כ-13 שנים, והוא קיבל טלפון באותה תקופה של בוש מול שמיר, בייקר מול שמיר, ממזכיר הימייה, ארצות הברית יש גם שר הימייה, שאמר, אני מבין שאתה מביא להצבעה במסגרת תקציר הביטחון שאתה מציג, הוא היה האחראי לתקציר הביטחון בסנאט, שזו עמדה אדירת עוצמה. ואני מבין שבהצעה שאתה מביא יש גם כן הצעה להקצות כספים לשדרוג נמל חיפה לצורכי הצי השישי. אני רוצה לומר לך, כאדם שמופקד על הימייה, כחבר שלך כבר הרבה שנים, שמאוד מעריך אותך, אין לנו צורך בזה. יש לנו את אלכסנדריה, יש לנו את נפולי, אם צריכים יש לנו את קרטים ואת קפריסין, לא צריכים את חיפה. עוד פעם, הוא נשלח על ידי מזכיר מדינה בייקר. מה הייתה התשובה של אותו סנטור אינווה? אדוני מזכיר הימייה, גם אני מאוד מעריך אותך, אבל לאחרונה, שקראתי את החוקה שלנו, הבנתי שאני מפקח עליך. אתה לא מפקח על הרשות המחוקקת. וזה בדיוק אלו יחסי הכוחות בין אותם שתי זרועות. כמו שאמרתי מקודם, השגרה היא שהרשות המבצעת חופשייה מאוד בנושא חוץ וביטחון. מדוע? כי צירי בית נבחרים עסוקים בענייני אזורי הבחירה, כי ככה הם נבחרו וככה הם ייבחרו. הסנאטורים עסוקים בענייני המדינות השונות שקובעים את גורלם הפוליטי. אבל יש מקרים לא רבים שהם מחליטים. פה אנחנו לא יכולים לאפשר לנשיא לעשות מה שהוא רוצה. לדוגמה, הגיעו לארץ 1.25 מיליון עולי ברית המועצות. הם לא הגיעו עקב יוזמות ישראליות. הם הגיעו עקב יוזמה של שני מחוקקים, הסנאטור ג'קסון וציר בית הנבחרים וניק, שבאו ביחד ואמרו, רבותיי, זה היה בשנת 74-75, מה קורה פה? אנחנו רואים שברית המועצות אז לא מאפשרת הגירה חופשית. אנחנו רוצים לדחוף אותה לפתוח את השערים. איך נעשה את זה? הביאו חוק שאומר, אם ברית המועצות, היום זה רוסיה, רוצה סיוע אמריקאי, הם חייבים לפתוח את השערים. לא יפתחו את השערים להגירה, לא יקבלו סיוע. הנשיא ניקסון התנגד לזה. ראש הממשלה גולדה התנגדה לזה. אגב, מטעמים ברורים. היא חששה שזה יביא לפוגרומים בתוך ברית המועצות שם, ברית המועצות דאז. שני אותם מחוקקים אמרו לניקסון ולגולדה, אנחנו לא עושים את זה מטעמים אמריקאים, מטעמים ישראלים, אנחנו עושים את זה כי זה הדבר הנכון לעשות מבחינה מוסרית. זה יקום וזה יהיה, וזה עבר עם רוב מעבר למה שדרוש כדי להסיר וטו של הנשיא האמריקאי. וכאשר ברית המועצות התפוררה, והייתה זקוקה ל-$900 מיליון סיוע חוץ שנתי של האמריקאים, התברר להם, אתם רוצים את הכסף הזה? ידינו כבולות בבית הלבן. הקונגרס מכריח אותנו לדרוש מכם פתיחת שערים, ואיך אומרים, השאר זה היסטוריה. פה אני חייב לומר, מי שעזר להם והביא לכך שאותו זרם
לא ינהר לארצות הברית וקנדה ואוסטרליה וגרמניה ובריטניה. היו מעטים שעשו את זה. מי שבלם את השטף הזה היה ראש הממשלה שמיר. משום ששמיר הנחה אותנו, אז הייתי בשגרירות בוושינגטון, הנחה אותנו להחתים כמה שיותר סנאטורים על מכתב שקורא לממשלת רוסיה לאפשר ליהודים להמריא ולהגר אך ורק למקום אחד, לבית שלהם, כך הוא קרא לזה, כלומר המדינה היהודית. ואני זוכר את הרוח ששררה אז בשגרירות הישראלית בוושינגטון. מי הוא חושב שהוא? מה, זה ככה מכבדים זכות תנועה חופשית, זכות בחירה חופשית? איך אפשר להכריח יהודים לבוא דווקא לישראל? את שמיר זה לא עניין. הוא רצה פה לפחות מיליון עולים והוא קיבל את זה. אגב, אנחנו החתמנו לא 100 סנאטורים, אלא 101 סנאטורים. איך אפשר 101 סנאטורים, יש רק 100 סנאטורים? היה סנאטור אחד בשם פריץ הולינגס ממדינת דרום קרוליינה, שהיה בעייתי בנושא ישראל. והוא אשם שהוא לא טוב לישראל, ואולי נודף מזה איזה ריח קצת של אנטישמיות. הוא אומר, יש לי פה אפשרות קלה מאוד, לא מחייבת בשום תקציבים וכו'. מה הבעיה? אני אחתום על הקריאה לאפשר להם להגיע לישראל. כל כך היה נלהב להוכיח שהוא לא אנטישמי והוא לא עוין את ישראל, שהוא חתם פעם אחת במשרדו ופעם אחת במליאת הסנאט, ולכן 101 חתימות. אבל שוב, זה מראה את העוצמה של בתי המחוקקים, אם אנחנו מכירים בכך, שאומנם עם כל הכבוד לנשיא, הוא קומנדר אין צ'יף, אבל יש רשות מחוקקת שתמיד תמיד תמיד הייתה אוהדת את ישראל, וצריכים לממנף את הכוח הזה. יש גם בעיה, יש בעיה באי הבנת הנפשות הפועלות. מי שמכיר את האנשים המרכזיים ברשות המבצעת, ואני מודה, זה לא היה התחום שלי, אבל ברבות השנים למדתי להכיר חלק לא קטן מהם, במיוחד אלה שמשרתים היום. מזכיר מדינה בלינקן, הוא בא עם תפיסת עולם מושרשת מזה 30-40 שנים. היועץ לביטחון לאומי, ג'ייק סליבן, הוא בא, הוא צעיר יותר, תפיסת עולם מגובשת של איזה 20 שנה, וכנ"ל ראש ה-CIA, וכנ"ל הסגנית של בלינקן. מי שחושב שהוא יוכל לשבת איתם ולהביא לשינוי עמדתם בגלל מידע כזה של המוסד, מידע כזה של אמן, הוא משתעשע באשליות. הסיכוי להביא לשינוי כיוון הוא בין זעום לבין אפס. לעומת זה, בין המחוקקים, רוב המחוקקים, גם אלו שהם על הקווים, לא מזדהים איתנו, הרוב, להוציא מיעוט קטן, הם בעלי ראש פתוח. הם מוכנים לשמוע בין אם הם דמוקרטים או רפובליקנים. אבל השאלה, האם כאשר אתה ראש ממשלה בא לוושינגטון, אתה מבין שצריך להקדיש לפחות יום וחצי, יומיים, בגבעת הקפיטול, ולא ככה לעשות איזה מין ביקור מבזקי ולהיפגש עם מספר מנהיגים ולטוס הביתה אחרי שבילית יום יומיים עם הרשות המבצעת? אם אתה מקדיש את אותו יום וחצי יומיים ובאופן שיטתי מטפח את זה, וכנ"ל שר החוץ, וכנ"ל שר הביטחון, וכנ"ל היועצים לביטחון לאומי, וכנ"ל אנשי המוסד, וכנ"ל אנשי אמן וכו', אתה תקבל תוצאות. שהן תוצאות הרבה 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 יותר חיוביות מאשר מאמצים שלצערי ברובם הם מאמצי סרק לנסות ולשכנע את אלו שראשם לא פתוח כל כך, ואני משתמש בעדינות, לטיעונים שהם שונים מתפיסת עולמם. בעצם מה שאתה אומר זה מה שעשה נתניהו, שבאז הוא הלך מעל לראשו של הנשיא, בעצם הוא עשה לדבר. בהחלט, אני חושב, לי יש ביקורת מאוד מאוד גדולה, עבה נגד נתניהו. בתחום הזה של פנייה לבתי המחוקקים,
בנושא של הגרעין האיראני, הוא עשה את המעשה הנכון, והיום קשה לדעת, אבל להערכתי, בגללו, א', האיראנים עדיין אין להם את היכולות הגרעיניות, משום שהם לא התכוונו לעמוד בהסכמים, הם לא עמדו בהסכמים, וכאשר הוטלו עליהם סנקציות אדירות על ידי טראמפ, זה בהחלט הביא לעיכוב. וחשוב, הייתי אומר, לא פחות, קשה לי לראות את סעודיה הופכת לכוח המרכזי מאחורי הסכמי השלום ישראל לאמירויות ישראל בחריין, אלמלא אותו ביקור בוושינגטון שהבהיר לסעודים וחנה לאמירויות אל בחריין, רבותיי, על האמריקאים קשה לסמוך, יום אסל, יום בסל. על האחיות הערביות ודאי שאי אפשר לסמוך, אבל על ישראל שמוכיחה שהיא הולכת אפילו נגד הפטרון האמריקאי, ישראל שמוכיחה שהיא מוכנה להתמודד עם האיראנים בסייבר ובאש חיה, גם באיראן, גם בסוריה, גם בלבנון, על ישראל כזאת אפשר לסמוך. אילו היינו נרתעים מפני לחץ אמריקאי, היינו מאבדים הרבה מאוד מכוח ההרתעה שלנו ומהחיוניות שלנו לסעודים. מי שחושב שהסכמי השלום הם תולדה של הבנה שלהם שישראל באמת רוצה שלום, הוא פשוט מאוד מנותק מהמזרח התיכון. הסיבה המרכזית של הסכמי השלום נעוצה בכוח ההרתעה הישראלית. וכוח הרתעה הוא גם הרתעה של טרוריסטים ומדינות עוינות, אבל גם כן עמידה בפני לחצים אמריקאים. מי שנסוג מלחץ אמריקאי, מי שאומר אני חייב לתת הנחות לפלסטינים פן יהיה עליי לחץ אמריקאי, הוא במו ידו גורע מתדמית ההרתעה הישראלית, ולכן גורע מההתייחסות הערבית של המתונים כלפי ישראל. יש לי שאלה, מה המשקל ההולך וגדל של המוסלמים בארצות הברית? הוא הולך וגדל. אני לא מתיימר להיות מומחה במגזר המוסלמי בארצות הברית. הוא הולך וגדל מבחינה מספרית עקב ההגירה הגדולה, הייתי אומר הזרם, גלי ההגירה החוקית והלא חוקית, במיוחד בשנתיים האלה של הנשיא ביידן. אני חש את זה במקום אחד מאוד מאוד קריטי. אני חש את זה בגבעת הקפיטול, שם יש יותר ויותר עוזרים לענייני חוץ, עוזרים לענייני ביטחון, בעלי שמות ערביים. זו תופעה שלא הייתה לפני 10 ו-20 שנה, זו תופעה שהולכת ומתגברת במהירות בשנים האחרונות, משום שהם כן מבינים את הפוטנציאל של גבעת הקפיטול. כן, אביתר. בעיקרון, אני מסכים עם מה שאתה אומר, ואני חושב שהדוגמה הכי טובה, להערכת הצעת נתניהו, זה היה האיבה חסרת המעצורים של הממשל של אובמה לזה שהוזמן לסנאט, לישיבה של הקונגרס של בתי הנבחרים. ומאז יש להם סיסמה שזה גם בארץ יש את כל מיני גורמים שלא מבינים. וזו הדוגמה הכי טובה להראות שללכת עליו. עכשיו, אני חושב שאנחנו עשינו שתי טעויות חמורות. אנקדוטה. יום אחד פרסמתי, כשהייתי מסתובב בטקסס, פרסמתי מאמר על השוויתי בין דייוויד הוקט, שהוא הגיבור האגדי של עצמאות טקסס, לבין יוסף טרומפלדור. והמאמר נפתח, דייוויד הוקט and the missing arm. הייתי יכול להקים עוד חומה על הריו גרנדה ממכתבי נזיפה שקיבלתי. ממי? משגרירות בוושינגטון, משגרירות ביוסטון, שם הכרת אותה אחר כך, וכולי וכולי.
אני יכול לשתף אתכם, בזה אני צריך לנתק כי יש חתונה משפחתית, אבל אני יכול לשתף אתכם בכך שאני הייתי קונסול כללי בדרום מערב ארצות הברית, הבסיס היה ביוסטון, ואז התחלתי ללמוד באופן בלתי אמצעי את התרומה האדירה של ישראל לארצות הברית, לכלכלה ולביטחון הלאומי, בהיקפים של, ואני לא מגזים, מאות אחוזי תשואה על אותם 3.8 מיליארד דולר, שזו השקעה אמריקאית בישראל, זה לא סיוע חוץ לישראל. והתחלתי לכתוב מאמרים פעם בחודש שפרסמתי בטקסס על תרומתה של ארצות הברית, של ישראל, לכלכלה ולביטחון הלאומי האמריקאי. אחרי חצי שנה קיבלתי מכתב נזיפה. ממי? ממשרד החוץ בירושלים, שאני אפסיק לפרסם מאמרי התרברבות, ושאני אתמקד בהבעת תודה לאמריקאים על שמושיטים סיוע חוץ לישראל. היה לי אז את הלוקסוס להתעלם לחלוטין מהמכתב הזה, כי אני לא הייתי אף פעם איש משרד החוץ, הייתי מינוי חיצוני של שמיר בתור שר חוץ, אחרי זה בתור ראש ממשלה, לתפקידים שונים, ולכן המשכתי בדבר הזה. אני חושש, אני לא בטוח, אני חושש שזו התפיסה פחות או יותר עד היום. אבל פה אני רוצה לאחל לכולם גמר חתימה טובה. תודה רבה על ההזדמנות הזאת, ואני מצטער שאני... את הקרח ה-11 בסדרה של 30 קרחים על איך קמה המדינה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.